סוף סוף נכנס, נו. מי שלא יודע, לפעמים הייתי מקדיש את הפינה לערוץ יוטיוב שבאמת בין הפופולריים באנגליה עם כמעט 900 אלף סאבים. ובאמת מגיע שופן, איך אומרים, ליוצר מדהים מדהים מדהים, סוף סוף נכנסנו, מעניין לי את התחת איראן, תראו את זה ותבין. The road to Russia 18, goal of the day, Tal Bennett. אתם יודעים שאתם לא היחידים שרואים את תמונה של איזה פוטין על הגביע באנימציה. Naeem. No, not that one. This one. Tal Ben-Naeem, also known as Tal... הוא כאילו... יש מלא אנגלים שלא מבינים את זה. סתם, סתם, מבינים. בן חיים היה מאוד פופולרי פעם באנגליה הזה. אז כאילו הוא אומר, לא בן חיים הזה, בן חיים החלוץ. איך בלבלתי לכם את השכל. Tal Ben-Naeem 2. Joining a list of totally unnecessary sequels such as Grease 2 and any of the Spider-Man films. כאילו מתכוון שעכשיו הוא עושה את החגיגת שקול שלו בסגנון ספיידרמן. טוב, זה הכל בעצם, זה כל הקטע הקצר מתוך קטע ארוך שעכשיו אני לא אתחיל להראות. באמת, גם כל הכבוד שאתה כותב על הכותרת ובדיסקריפשן, טל בן חיים על הגול, כל הכבוד בן חיים, אין עליך שיגידו מה שירצו. כל הכבוד, הכנסת אותנו סוף סוף. אנחנו מעל איראן ששמו את אליר זחג'יג'י כקוסם וכדארט ויידר ולא באמת תראו את הפרצוף האמיתי, ובן חיים הראה את הכבוד לישראל, ישראל לא עולה. The road to Russia 18, goal of the day, Tal Ben-Naeem. No, not that one, this one, Tal Ben-Naeem, also known as Tal Ben-Naeem. Deserve to win? Not so sure. Comment below. Thanks for watching.